הסיבה שהצלחתי זה הרשת הישראלית, הרשת החברתית, ואחרי הצלחתי להגיע למישהו שהיה בקשר 8200, שהייתי בטח. כן, אז הוא היה ב-IBM? הוא עבד גם כיועץ השקעות בקפיטל. אחר כך, אחרי IBM הוא החליט ש... אחד מאוד סיכון הראשוני. כן. הוא עוד נעלם, הוא מתערב. הוא עוד משקיע? לא ראיתי אותו, אני יכול לספר גם איך הוא נעלם מההשקעה הזאת. והיה לי עוד משקיע, אז היה מפקד של הצבא, אבל הוא לא חידן כמה שקיע. עכשיו שנינו בחדר בגודל שני שולחנות. הוא לא היה זה שני, הוא היה עורך דין, אבל... באתי אליו, עשיתי לו פרזנטציה טובה, והוא נכנס, רשמתי מלא כסף לעשות פטנט, לקנות את המערכת הזאת של כמה שנים. ועשינו תוכנה, התכנות כזאת, שנראית הרבה יותר טוב, גם אם נתקים יותר פטנט שנראית יותר טוב מאשר סרטט שנראית יותר נכון. והמשקיעים נטשו אחרי שישה חודשים, לא מסתכלים על השעות. למה? הלכנו לטלי איתנו, אתה מכיר? כן. כן, אשתו של. אשתו של, שבוע הזה כאן, ושחלפן, מסקופים, ואקסית של מיליארד אומה. אז היא הולכת פטנטים, והיא כתבה את הפטנט, והיא הסבירה להם שכל כך טוב הולך להיות, שיתבעו אותנו כולם, סוני הולכת לתבע אותנו, וכיסית. אז אנחנו נראות שיצא לנו לבית אבות משפט, ולא נראות. תודה לכל טוב. אל תחזיר את הכסף, תשכן, כל בסדר, אנחנו לא רוצים להיכנס להחלקה שלי. הם לא יודעים, אבל הם לא יודעים שאם זה מה שהתכוונה זה שזה הולך להיות טוב, תבואו כאן יגעו אתכם, זה מסתיחת לנו. אז נתשו, אוקיי, ואז אני כותב פה, אין דולר אחד, אין דולר אחר, זה מה שאני אומר, עכשיו, כשאני אמין בן דרך אגב, נעלם, יאמרו לו סימון, סימון, הקצינות, זאת אומרת, שלום. הוא הרבה כסף, הוא רוצה כסף. דולר אחד לא שווה לי אחר. יש כסף כמו שאתה כסף. כסף כסף זה לא של אנשים. אף אחד לא יכול לחשוב ולא חידה את זה שמישהו כסף מכאן. אבל הוא פשוט לא יגיד את זה של החיים, של הפרונק, זה לא יעילי. ולכן הוא הבין לא נכון את מה שהוא אמר. וכסף חכם זה כסף, יכול להיות שאתם תקבלו פחות מכסף, זה לא תמיד בטוח. אני כסף חכם אגיד לכם, אתם לא צריכים X, אתם צריכים שני. אם אתם לא לוקחים שני X, אני לא נכנס, גם את זה תשני. אבל כסף חכם הוא מאוד מאוד חשוב. אתם מקבלים איש שעובדים בתחום, ויש גם שמרשך אתכם למקומות הבאים, אנשים החשובים בתחום, למי שיש רוח. גם אם תפגשו אנשים מאוד מאוד עשירים, שעשו את הכסף שלהם למשל בבנייה, אנשים משקיעים חכמים, וידעו למחסם את הכסף שלהם, אבל תעשו את זה בעלפה. אם אתם לוקחים את הכסף שלהם, מסכימים לקחת את זה, אז תשימו אותם במקום כזה בחברה, ונדבר את זה גם. חלק השני, הם לא יכולים להשקיע, כי הם יונחו מסיבות אחרות לגמרי, שהרווח לא יהיה כמו שהיה לך, המשקיע השני נהיה ללמד את זה. ידים ביהלומים, והיה ב-1999 קיוס חדש. למה היה קל לעשות את הקיוס החדש הזה? כי זה היה תחילת הבועה. אני לא יודע אם זוכרים, הייתה בועה של הייטק, אינטרנט, הייטק, כל הדברים שקשורים לזה. וממש כל אחד שרצה כסף, אנשים רצו אחריו ונתנו לו. זה היה המון תקופה שכזאת. במקרה פגשתי מעניין, יואב, אם אתה זוכר, שוקי פרמינגר, רבי לנו, זוכר אותו? לא, אני יודע עליו, אבל אני לא... הראיתי לו את העת, את הקרב של העת, הוא אמר לי, כתב בנייה, תוך שלושה חודשים, תביא לך מיליון דולר. בתנאי שאתה מראה לי, אתה הייתי עובדת, אני רוצה לקנות, אבל בוא זמן. עכשיו, הייתה גם מפורקת. הרכבתי את הכל מחדש לו בעת, זה דבר גדול, זה חיץ חיבור. אמרתי לו, אוקיי, אני אבוא לקחת אותך מהקנט בימים. אבל מה פתאום, אני לא נוסע בתל אביב. וככה זה נגמר. במקרה, מישהו ראה, אני חושב שדרגתי איתו, פעם מישהו מהשכן שלי ראה את זה.
הוא היה מוכשר באיש אחר, היה לו מרן, דתי, ותוך מספר חודשים, הבאנו את הכסף, 5 מיליון קורא. אז עשינו גיוס חדש ב-1999, וב-2003 הטיפוס הוא הסופית עבד, זה מ-T0 עברו 10 שנים, הרבה מאוד שעות, והרבה מאוד השקעה של זמן, תשומת לב, הכל, מה שאני אומר. ב-2003 המיזם נסגר. זה ציר הזמן, וזה המצב רוח עוד יותר. זו התקופה של הרפורמה של כמה חודשים, שלא ידעתי בעצם מה אני נכנס. אחר כך התקופה הזאת של הרגיעה, שבעצם מכירים את האיש שאומר כל הזמן יש לי רעיון, אבל אני מפיס את זה בימי פה. כל כך חיפשתי ואז מצאתי טכנולוגיה אחרת. האמת היא שפה די הבנתי שצריך לעבור לטכנולוגיה אחרת, כי המגדלים האלה, הסנסורים, היו מאוד גדולים. זה לא היה מעשי. ניסיתי לעשות את זה יותר קטן, אבל הייתה חברה שהתחלתה, פגסוס. הם עשו משהו מאוד יותר מבחינת. הם קראו ב-40 מיליון דולר, אחרי שלא סיפור. אוקיי, הגענו לפה וגיליתי תגלית, קראתי פה פרובלם סיינס. עמוד הראשון היה כתוב, מיקרו צ'יפ רדאר, מיקרו רדאר, מיקרו גיפלוס רדאר. צ'יפ קטן שפיתח מהנדס של דארפה, שעבד בלורנס גידרמו, ודארפה זה אחרי האמריקאים, והוא עזר את דארפה והתחיל לעשות מדי טווח על סיפור רדאר. מאוד קטנים עם ספק מאוד מאוד נמוך. הנה המערכת הזאת, זה שולחן. אוקיי, זה המערכת של האולטרסאונד. זה המחשבים של פעם, זה מה שהיה, הדיסקטים. וזה הגודל של הסנסור עם כל אחד מהקופסה כזאת, ואלו הכפתורים האלו. אז זה העת הראשונה, זה העת השנייה, זה העת השלישית. אוקיי, למה הצלחנו פה? אמרו לי שרוצים להביא משקיע נוסף. הלכתי לחבר, צורף, ועשינו את הכל, זה עשוי מעץ, זה ניגוי שהלחמנו אותו, הפך פה לניגוי שמקיף את הסנסור הראשון, מפסק, וכל זה עבד מחדש, הקמנו את החברה, ובצד הרוח הגיע גרוע מאוד. למה? כי המשקיע, מה שהבטיחו לו, זה שטיפח, שאנחנו נבנה את מייקרוס. והיינו צריכים יכולים לקחת את הכסף לחשבון בר שלנו. לא שלנו, לא שלנו. ולא עשינו את זה, לא אמרה, אתם יכולים לקחת, או שהגיע עדיף לתת לכם כל חודש. כי הלומנים, ומתי הם באים לקחת את זה? טוב, פה הוא נתן ידע, כי כשהיה מקבל את הפדיון מהחינות של פלסטגס, הוא היה מבסור, אז אפשר היה לשלוח מישהו, ורק לספר לכם. שבערב של החתימה, בלילה, עברנו את הולד מוכר, איש נהדר, ישר ובארגון, הייתי במינוס 29,900, היה לי עוד 100 שקל והייתי בגן אדום, ולא ידעתי איפה להביא את זה. מוצאים ידיים ואז הוא אומר, מזל וברכה, מוציאה לו כזה כמו של כרטיסים של רגל, לפי חבילה כזאת, סטיפה. של דולרים. הכל אמת, עובר לקראת, עזר לברכה, היה שם 28,000, זה היה כמה אלפי דולרים, נותן סביב את הרחבים בהיריון, בא ב-3 בלילה, חפש את הפיל ברגע, אמת, אמת, הכל אמת, ואז התחיל, ומקראת טכנולוגית עשינו דברים לפי, אבל פשוט, ב-2003 נגמר כל הסיפור של החברה. הבינו כולם שזה לא הולך של פורם, התרסקות, נסדק ירד, כל האנליסטים, זה...
לראש, ופשוט הוא אמר חבר'ה, מה הסיפור? אם תצליחו לדבר בשביל אחר, בסדר, לא? יצא גאה לדבר. זה התוצרים, את כותבת, מציירת, אדם עוד, טכנולוגיה מאוד רצית. בואו ננסה להראות לכם סרט. כן, זה מראה אצלך, אבל לא שם. רואים עכשיו? עכשיו, זה מאוד טובה, למה? כי זה בעצם GPS, איקו GPS, לא נענו, יש פה הרבה אנטנות, סך הכל, במשטח עצמו לא רואים של שום דבר. על הקצה של העת, מסביב למילוי, יש אנטנה שמשדרת באולטרה ווייד, שדי חסינה גם לאחרות, אבל פה זאת את הבעיה שלנו. אז נכנס לווייפיי, פעם ראשונה, ניסינו לסט, להציג את זה, ובסט, זה היה השנה הראשונה ששמנו ווייפיי חזק וחופשי. מה שקרה, מצאתי מסעדה בקצה של משהו שהווייפיי, שאני יכול לעבוד את העת, ושם ישבתי, מי עשר בבוקר, עד שש בערב, לא רצתי. צריך להזמין שניצלים, וכל פעם, זה כמו סמיים, וזה, כדי לשמור על הכל, ואנשים היו עולים לרגל. אבל לא היינו חסים לווייפיי, ולמעשה לא היינו חסינים לשום הפרעה, הבאנו אנשים מומחים מדברים, אנשים שעשו את ה-GPS הסלולרי, עם הסביבות של סלולר, בטח לא חיוקי, אנשים שהיו מומחים בפרדילה, כל התחילים האלו, הסתכלו על ההפרעות, ראינו במגדל היערון שם ברמת-גן, ראינו מזה הרדאר של טדו. אחרי זה זה הרדאר עשו את זה לפי הקצב של הסיבות. וחוץ מזה גם ישבנו מעל צ'קפוינט, ואין לי חיוב שם את הווייפיי, את הפעם השנה, שתרגו אותנו. אז זה היה בניזן. כמה אנשים הייתם? היינו... ככה, נפלנו קבלני משנה, ונדבר על זה בחלק השני. היינו שמונה אנשים במגדל היעדום, כלומר עשרה אנשים, אבל הייתה בקבלני משנה, תחום שנהיה במעגלים הארץ, תחום שלהם. חברה נסגרה, האמת היא שזה הייתה גם החלה, זה עשר שנים שם, הסיפור הזה, עשר שנים. שתיבי לחיות באותו environment, באותו טאסק, בפשוט לימון, לבד לך. ובאל, עברתי הרבה דברים, עברתי כיצד לגייס משקיעים, עשיתי המון טעויות מול משקיעים, לדוגמה, חיברנו מודול תוכנה שלוקח מהוורד את הזיהוי כתב שלו. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בוורד יש אפשר להפעיל, אני לא יודע אם עכשיו, אבל פעם אפשר להפעיל חלונית קטנה שאפשר לכתוב בו בכתב יד. אתם זוכרים את זה? ועשינו את זה. למשל, מצגת ליהלומנים חרדים הפעם מבלגיה. מצגת לא רעה. כן, הם יהלומנים, אה? כן, זה אנשים, זה מגזר חרדי, דתי, בני ברק. ואני כותב בסוף, good luck. ומה מתרגם הזה? תראו, מה מתחרז עם לק? פאק. רואים את זה המולים. תודה. אוקיי, אז למדתי מה לא לעשות. הבנתי את ההבדלים בין משקיע למשקיע, הכרתי את העולם של חוזה ההשקעה. לומדים את זה, כשמתחילים להשקיע לך, אז מציעים לך חוזים. לומדים להכיר פטריקים פה ושם, עוד פעם, אל תעשו את זה לבד. למדתי לכתוב פטנטים, לכתוב, אבל לא את הקליימס, אל תעשו. למדתי כיצד להציג מוצר טכנולוגי, הבנתי את החשיבות של תוכנית עסקית. עד אז זה היה מין כזה, תוכנית עסקית זה כזה סיפור שאתה מספר כדי להביא כסף. ממש ממש לא.
כיף לי הרב, בעניין שאתה אומר, לא לפתור את הקלייסט, בכלל את הקצת. תנסו, היא אחת המטרות. זה באמת לתת לכם פידבק וללמוד. אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אם זה נחשב התרגיל בראשו, לא, יכולים שצריכו, אבל זה חשוב מאוד התרגיל הזה של להבין מה קורה. כן, כן. זה חשוב לנסות. זה היה לנסות, כאילו, בקורס הזה. לעומת זאת, אני כן יודע להסתכל על קליינט יחד עם עורך פטנטים ולהרוס קליינט של חברות אחרות. אני אספר לכם, בסיפור השני שיותר מוצלח, אני אספר לכם מה היה שם. זה היה מאוד קשה. למדתי להפיל קבל משנה, למה זה קבל משנה? זה כמו שופטים. מה דבר פשוט? קודם כל, אתה בוחר אותם על פי הידע שלהם. יש אנשים עוד שאתה אומר, וואו, והם מספרים לך את כל הסיפורים שבעולם. אני אקח אותך, אני אביא, אני מכיר. צריך לזהות על היתרון שאתה עומד איתם, למשל, אני יזם הטכנולוגי. הם צריכים להיות או רופאים, תכף תראו את זה, או מישהו שמבין בבחינה של המשתמש, או מישהו שיודע למשל מכיר את השוק של המשלילים, או מישהו שעת לחברות. זה שלושת הדברים, זה שלושת התכונות החשובות בצד שמקים את הסטארט-אפ, אנחנו מדברים. ומצד שני, אבין שאם הבן אדם הזה, אתה הולך לחיות לפעמים, לסערות ולגשות, במצבים מאוד קשים, שחברה שלך מסגרת עם מסכורת, ומי עשה ולמה, ומי מגיע לו וכמה. צריך להיות אנשים שאתה סומך עליהם לחלוטין. אם לא, אין מצב שזה יקרה. עברתי לתחום המכשור הרפואי, תחום המכשור הרפואי מוכר לי יותר, מובן לי יותר, ואיך סוחרים שותפים. אז השותף שלי, למשל, השותף שמלווה אותי לכל האורך הדרך, זה איש הפיתוח העסקי. זה השותף. הרופאים מתחלפים מדי פעם. זאת אומרת, אני בחר את איש הפיתוח העסקי, שדיבר שעובד עוד שנים, כמו זוסקיתים מול העולם, אם זה מלחמה מול העולם, אז זאת אומרת, מתרדות או... דווקא אני מתקדם, אני מנצח, אז יש לו שני אנשים כאלה, אני מלווים מוצר חדש, אוקיי? מאפיינים, האנשים האלה יושבים, מאפיינים ביחד את המוצר, את הקונספט, יש חילופי דברים בין הרופא לאיש הטכנולוגיה, לאיש הפיתוח. לפעמים, כשהייתי בהתחלה, התחלתי, אז הבאתי פתרונות הזויים. לא ידעתי בעצם על מה אני מדבר, כל מיני דברים שמתפתחים. משתכלים אחד לתוך השני, צריך מנופים בשביל לפתוח. אני יכול לראות לכם מכשירים הזויים, שלכאורה הם מדהימים, יש להם כל מיני, לא שעשיתי, אני גם עשיתי דברים משונים. עושים כל מיני תנועות, אבל אי אפשר לשלוט בהם למעשה. שיהיה דו סייעתי על זה, ושהרופא יגיד מי שאפשר לעבוד. עכשיו, אני עכשיו מדבר על מה התפקיד של איש הטכנולוגיה, התפקיד שלכם. אתם כאילו אנשי טכנולוגיה, אני מניח, אלא אם כן תחליט להיות מנכ"לים, ואני מדבר גם על זה, אני חושב. אבל אני איש הטכנולוגיה, ואיש הטכנולוגיה יכול לעזור בהרבה דברים. במקרה שלנו, אנשי טכנולוגיה יודעים לעשות את הכל. הם מצגת, גם עיצובי. למה עושים מצגת? כי האנשים האלו כדאי שישלטו בסוליד, אם אתם רוצים לראות, כדאי שתוכלו לסרטט אותו בסוליד, להדגים אותו, לפריקת הדבר. לעשות גם סוגיון בסיסי. זה שינוי עצום בכל יכולת, של להביא כסף, או לפחות להציג את המנגנון שלהם, או את מה שהם רוצים לעשות בצורה
שאנשים יבינו במה מדובר. הרבה פעמים אתם תשבו מול אנשים, תסבירו להם, והם יבינו הפוך ממה שהתכוונתם. אבל אם אתם יכולים להביא גם מוחשים, זה עושה את רוב העבודה. ולכן, אני לא יודע אם אתם סולדים, כן? מאוד מאוד חשוב. גם אם אתם תשלטו בזה, זה יעזור לכם לכל דבר. אני חושב על זה אחר כך. תעשו את הסולדים, את הדברים הבסיסיים, כדי שתוכלו לשלוח את זה למפסת קלט מימד, ולהציג את מה שאתם רוצים. ולפעמים גם המנגנון לעשות דוגמה ניסויים ש... למשל, אני אקח דוגמה מיוניברסיטה. מה איש טכנולוגי עושה כדי שאפשר יהיה לגייס כסף. אז מיוניברסיטה רוצה, זו חברה שעשתה, ויש לה מכשיר שעובד אלפת, ועשה עשרות ניתוחים איתו בארצות הברית, מאושר לפייה. הקונספט היה להחליף את האורגנים, היום מכניסים אורגנים, דרגים לתוך העצם, כן? מכירים? במקום הזה להכניס, לעשות את הכל באמצעות מחט. פעם היו עושים את זה באמצעות מחט. היו פותחים, לוקחים מה שנקרא giant needle עם פלייר, ומעבירים את הכל דרך השריר ודרך העצם, מוצאים לצד השני, וממש תופרים דרך העצם. אבל רצו לעשות את זה במינימל אינבייזיס. זאת אומרת, לעשות חתך קטן, להכניס איזשהו מכשיר, ולהעביר את המחט. כמו שהרופא שבצע את זה, אני רוצה לעשות קליק, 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 ושהמחט תעבור. זה הגדרת המוצר שלו. ככה, קליק, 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 קליק. זה מה שהדעים, וזה... אוקיי. אם בכלל המחט הזאת, אם אפשר להבין מחט קטנה, ועוד מה שחשבנו לעשות, שהמחט הזאת תהיה בעצם עם חלק שעובר בו החוט. זאת אומרת, מעבירים, אחרי זה מעבירים לך הצינור החלוק. תראו, אז יש מאחת, יש עצם חזקה, ויש מאחת חלולה עם משהו מתפרק. צריך לבדוק, לפני שהולכים להביא כסף, לפני שעובר, אתה צריך להשתכנע בעצמך. אז הלכתי למישהו שעזר לי לקופך את הצינור הזה, ולקחנו מאחת רפואית, השחזנו אותה, גם את הצד הזה חתכנו והשחזנו. לא שמנו חוט, כי זה לא היה חכי, אבל מה שעשינו, לקחנו, והכנסנו את זה,
לא, כן, אתה מסביר איך כל הדבר הזה הולך אחורה, ומה שהפרופיל נשאר זה פרופיל מעוקד כזה של בר. אז אתה מראה איך מכניסים אותו דרך החתך וסובבים אותו. ואחר כך כשהדבר הזה נכנס ועושה נמץ בעצם ומהווה קונטרה, ויש לך מנוף של כוח, ואתה בכוח קטן, כוח כמו זה דרך אגב לא באמצעות המגדולים, באמצעות בעצם יצרת מגבר כוח, וזה לא עוד. זה מפתיע, אבל זה לא עוד. אוקיי, אז מה עושים האחרים בזמן שאני אז הרופא עושה ביצירת קשר שהיא פוטנציאלי, מחפש רופאים מוסקים. רופאים הם אנשים, רופאים מנוסים, שמוכרים בתחום, אבל אנשים מגיעים. זאת אומרת, אם אתה מביא מישהו שמבין בתחום, והוא אומר, אני סעתי על הרופא אחר, סעתי 100 אלף דולר, בדרך כלל 100 אלף דולר, כי הם עושים 100 אלף דולר, אין מה שמשתתף עכשיו, ולרופא פעמים זה שווה בבית. צריך להיזהר, כי כולם ירצו, ואז כל הסיפור קורס. והאיש השיווק, האיש הביטוח העסקי, יוצר קשר עם משקיעים פוטנציאליים, חוקר את השיווק, ויוצר רחש ושמועות, מתחיל לדבר עם החברות, מה יקרה אם נביא לכם מכשיר שעושה ככה וככה. כי עושים קלק קלק קלק, וזה נתפע. אומרים, וואו, תבין זה. אז זה הפתח הטכנולוגי. סרט הסטארצ'ר, כמה בלתור בעיה של הרניה. יש הרניה שזה נקרא בלתן, הרבה. התוכן הבלתן, פתח החוצה, לפעמים זה רואים בלון. בחוץ, בוא פה, מה שנקרא קיל, אוקיי? זה מצב כרוני שאפשר לחיות איתו עד שזה נתפס, ואז זה נגע בקקלות, ואז יכול להיווצר נמק. אם נוצר נמק, סכנה גדולה. עדיף לטפל בזה, ויש כמה דרכים, אחת הדרכים הראשונות זה פשוט לתפור את זה. פשוט באים ותופרים את זה. אבל מה שקורה, הלחץ לתוך בטני הוא גדול, והוא מנסה לקרוע. אז מה שעושים היום, עושים חתך קטן, חתך בדופן הבטן, שימו לב, כדי לתקן קרע, עושים חתך. אוקיי, אבל הוא צריך להיות קטן. להבין עושים זרקוס. כן, ואז דרכו משקילים רשת, פורסים את הרשת ומקבלים אותה. מה שקורה, הרשת, כשהיא מקובעת מבפנים, היא סופגת את הלחץ ומתעדקת את הלחץ. זה כמו לתקן תמיד טיובוס. עכשיו בואו נראה, זה מעשיות מה שנקרא, עכשיו זאת רשת של קוביגן, זה רשת של קוביגן, חברה שנקראת קוביגן, וכדי שהרשת הזאת תפעל זה רשת שיש לה שני צדדים. מה זה קובדיה? זה החברה הכי טובה בעולם. צד אחד חתק, וצד אחד מאוד דביק. בצד הדביק שמים על דופן הבטן, ולחתך חלק, אם טועים, קטסטרופה, כי אז מדביקים את המים. עכשיו, מה... בואו נראה את זה, ואז נראה לכם, נסביר לכם על זה הרגע. אוקיי, זה הטרוקרים, זה הכלים, זה צינורות של חסטומים שמכניסים דרכם את הרשת. הנה, מכניסים את הרשת ודרכם גם הכלים יוברים. זורקים את הרשת פנימה, פורסים אותה, ככה, ממש פשוט. אתם רואים בסימן, הסימן זה גם אוריינטציה וגם איפה הצד הדביק ואיפה הצד הלא דביק, אוקיי? ואז מכוונים את הרשת, הנה מזיזים, כמובן שקופה, לא. שמים אותה בדיוק כשעל הפתח שהוא ממש דומה לסימן, עם שני כלים כאלה, היא רטובה, כדי לשפל את החומרים האלה, שמים אותם בתוך כניסה.
היא למעשה סמרטוט, היא ג'ל. ואז ככה, זה לא קורה. זה פשוט, זה לא קורה, וזה מי שיורד לאורגנים, זה המכשיר, אחרי שהתמחרנו את זה, התחלנו לפתח מכשיר יותר מהדבר הזה. אוקיי? אז זה לא עובד. עוד פעם, למה? כי זה נתון, ובעת גרון, בחברות אחרות, שתות הרבה יותר נוחות, פחות כאילו נופלות כאילו. אוקיי. אז החלטנו שאנחנו עושים פתרון לזה, ויצרנו צוות שותפים, אז הנה, למדנו כדי לבחור שותפים, אז הבאנו רופא מנתח מנהל שיעור, זה השותף שלי, הוא המנהל. רופא, מה התפקיד של הרופא? התפקיד של הרופא זה לאתר את הצורך הקליני. רופא, כשהוא עובד, רופא טוב, הוא אומר, זה בלתי נסבל. הוא מוצא איזשהו מפגש במחשיב מסוים, הוא אומר אחר, זה בלתי נסבל, לא מבין איך תכתוב המחשיב הזה. זה משתמש בו. אבל אם זה כך קטן, והרופאים אובסטרוקטיביים, הוא מבין את המשמעות הכלכלית, איך מגיעים כסף למוצר החדש, אל תקחו כסף על... ותביאו כסף למיזם שלא יכול להפיק רווחים בעתיד, או באמצעות מכירות, או באמצעות אקזיט, מה שנקרא. הרופא הרבה פעמים מביא כיוון ראשוני לפתרון. זה לא אומר שזה יישאר רק אותו כיוון, אבל הוא אומר, אני חושב שסוף סוף זה ככה, כמו האיש שחבר, אני רוצה לדעת לכך, הוא זה. אחר כך הוא עוזר, יש חלק שהוא סטרילי, שאמור, צריכים לזרוק אליו חלק לא סטרילי. אם זה מסובך לעשות את זה, אז זה מעצבן את החיות, הרפא, ויכול להיות יותר גרוע מזה, את מי שמתעסק עם זה. מגיע חלק לא סטרילי, ומי שנגע אף החוצה, מתרחץ את הכל, זורק את כל הבגדים, מתרחץ מחדש, עם בופן. אם אופן ההפעלה, באופן משהו מכוסה ונפתח, והרופא נגע, ודברים לא פשוטים. דרך אגב, בארצות הברית, שאם החיות הראשיות של אדם טוב, שבגן, הרופא מבצע בדרך כלל את הניסויים הראשונים, לא יש רופא שלי, לא מכיר, הוא מכפיל כוח. מכפיל כוח, מה זאת אומרת? יעלה את זה משהו. מה? יעלה את זה משהו. כן. תעבור לכם את הנכנסים לניסוי בארצות ריגול המתוחים באופן אנחנו בין תמולה נראים כמו שעמיתי רופן אז הכל עובד טוב. ויש רופאים, לדוגמה, רופא אחר שהיה בזה, לא משנה מי, הגענו לצרפת, החדר הניתוח לא לטעמו. אז הוא אמר, חבר'ה, זה נראה כמו מימי מוסוליני. אז אמרו לו, זה די חדש, ואנחנו מזכירים לך שאנחנו בצרפת. וזהו, ונגמרה הכימיה באותו רגע, זה היה אנטי. שהצוות שידרו אנטי. הוא עוזר את הבלגוסים כמובן, משמש הרבה פעמים. אתם הולכים לחברה
חברה, ואתם אומרים, אתם חושבים שזה יעזור לכם. או אם מצאתם לעצמכם סמכות קלינית, יכולים להוריד את ערך החברה או להעיף אתכם, כי אם באים רופאים אחרים אומרים, אתם לא מבינים, אני רופא, אבל אם כדי לנצח אותם, מביאים את הרופא שלך. או כל... ברור. אז יש לך רופא, כמו רופא הבית, או רופא... שמביאים אותו לחוץ. נכנס לך, אם אתה תבוא עם רופא. הרופא והצוות צריכים להסתגל אחד לשני, האמת היא שזה כולם צריכים להסתגל אחד לשני. סטארט-אפ זה סיר לחץ רציני, עם עליות, ירידות, רכבת, ערים, שלא יודע באמת. אבל רופאים הם אנשים שרגילים בסמכות. הם כשהם בצדק, הם בחדר ניתוח, יש אחד שאומר מה לעשות, הוא מול היום אנשים שלך, הוא בא להגיד לה, של אגו, מופיעים שמחת תעבור ככה. מבחינתו זה הפטנט שלו. הוא כזה פטנט. חנו, הוא ימציא משהו, הוא אמר, צריך להקלט וזה. אבל זה לא. צריך להסביר לי, תקשיב, אתה הבאת את הצורך, הבאת כיוון. פטנט זה משהו מוצאה, זה משהו מוחשי, שיש בו מנגנון, שעושה את העבודה. יש כל מיני קונפליקטים כאלו. ככל שהם יותר מנוסים, הקונפליקטים יורדים, והכל בסדר. צריך להיזהר מדבר אחד נוסף, רופא שותף, אם הוא מגיע מתוך ארגון או בית חולים או מוסד אקדמי, צריך להבין כתב ויתור אחרת, יש לכם שותף נוסף, שזה יכול להיות בית חולים, ממשלת ישראל, או הטכניון, צריך מאוד מאוד להיזהר. אם הם לא נותנים, שלא יהיה יזם. מצטרף לצוות כשכיר או משהו שעושה, אני לא רוצה לדבר על זה. כי אם יקנה כתב ביטור, זה מסוכן. הם גם יכולים לקחת לו הרבה כסף כדי לבדוק את המצב. חלק מהסטודנטים נמצא במצב שאתה חייב שלך. כן, אני יודע שפרויקטים גם הטכניים, מוסדות אחרים אומרים, אנחנו מבטרים, תפו את התעשות, כי זה מלכודת רצינית. יש לי שאלה לגבי רופא וטרינר. שאלה ראשונה, במידה ולא תודה רבה, סורק כלשהו, לא שסורק, אתה יודע, כל מוצר שהוא לא מעניין, מוצר שהוא נגיד ביואן וקונסקיר בפרופא. שאלה אם המצב כזה יש הכרח שרופא יהיה רופא, מדבר על זה, האם רופא, גם במוצרים כאלה, אי אפשר שיהיה בגלל של יועץ, ויבוא איתך המשקיעים, ולא יהיה בצד את המצבים, וכל מיני, כאילו, איפה? כן, אבל זה קצת יותר קשה, כי אם אתה בא כצמד, זאת שותפים, אז הוא אומר, אתם צריכים רופא בצד, הוא יודע, הרופאים הטובים והמנוסים יודעים שאתם צריכים את הצד השלישי. זאת אומרת, אני רוצה להיות שותף. עכשיו, אם הוא מספיק טוב, אבל הוא בסדר. לפעמים אתה מתחנן שיש אותה. קרה לנו, ממש. השאלה באיזה תחום של מיזמים יש צורך הכרחי ברופא? כשהרופא הוא הצרכן. כשהרופא הוא אוקיי. כשהרופא הוא הצרכן, אני יודע לך להגיד לך מה הוא רוצה. זה הכי פשוט. דבר ראשון, היה בעצם רוצים לעשות טרניאן מינלית בדור הזה, זה מפעל אטומי צובח ברוב של המינים, הייתה לעשות מרחיק את הרקמות, ואז נפרס, זאת אומרת הוא יוצר חלל, ואז הבלון מרשת, נפרס בקלות, ואז שומחים את הבלון האנטיסקציה, הבלון הזה, וזה נשאר בפנים. בלינו גם, גם נראה שדיוק ככה.
וגם במדגם הזה הצלחנו, בנינו תיבה עם שני מדמי רקמות, דחפנו את זה פנימה, פתחנו, עשינו תיבה, הופ, הלכנו, ובפנים הייתה רשת, פרוסה מאוד מאוד יפה, והמדען יישאר את זה. אוקיי. המדען יישאר את זה, ועל זה הלכנו. וכתבנו את הפטנט, אני זוכר גם מתי עשיתי את זה. יום כיפור. עכשיו גייסנו כסף בתוכנית החלומות. תוכנית החלומות היא לא הדבר האופטימלי, אבל היא דבר טוב מאוד ליזמים מתחילים, או אלה ועם הדירקטוריון או הצוות שהחלומה מציעה על ליווי טוב, אז כדאי ללכת לשם. בעצם החלומות היום מתווכים של כסף בין הממשלה ללקוח, בין שוחטים את הזה, את היזמים, אבל במקרה שלנו אנחנו רוצים עוד, יש אנשים צעירים בתוכו, צביקה רובינשטיין, גיא, סופר, לא בכלל, סופר, לא בכלל, מה קרה. אוקיי. לא, הסיפור הוא כזה, באנו, ולהחזירו, וכמובן, אירופה חזירי לזור הזה. אנחנו נעשים לעשות משהו באזור הזה. קודם כל, אמרנו ראשון, שהרופאים שלנו עניתי ולא הולך לאדם שני, חפשו חזירה. חפשים, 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 לא רוצים לומר, בסדר, מצאו איזשהו אזור. לא, צריך לקרוא, תחזיק אותך, תצליחו לעשות. שמו את הבלון דיסקציה, זה כבר היה יותר קטן כל הסיבור, וזה היה ממש יפה, אני לא מצאתי את הסרט, אבל רואים איך זה מוזרח פנימה, רואים את זה דרך הצפת. ודי שקוף רואים את הרשת שהיא יפה מאוד. זה עבד יפה, ונשארנו אחד כזה לצלחת בלתאר. ואז הם סקרו את הרופאים, דרך אגב, רופאים שמתחילים לעבוד על, על, על חיה, חיה מוקרבת אחר כך. הם הולכים להציל אותה. זה, מבחינתם זה מתורך שהם שוכחים איפה הם, והם רוצים לרפא את החיה, לעשות לה... הם ראו בקע, אמרו, בוא נתקן לה את הבקע. עכשיו, באמת. ולקחו את הבלון הזה, עשו ח... ניפחו אותו, וירו, כמו שראיתם בסרט, ראיתם את היורף ברגינה, תוך כמה דקה, אני חושב. עכשיו, זה ברוס נורא יפה, לא כמו האגדות האלה שמספרים של רשת ג'לי ולמתוא אותה. מוקסמו ברעיונות, ואז אולי אתה עושה משהו, אתה עושה את זה. והלכנו לבורד וסיפרנו א', היינו מאוד מרוצים, סיפרנו שהרעיון של הבלון דיסקציה הזה, הבלון הכפול, עובד ועובד יפה ואפשר להתקדם. הרעיון בסדר. אבל סיפרו את זה גם, גם אנקדוטה וגם רצו לה... ואז היה שם לורנס שור. לורנס שור הוא סיים את זה אחד רפואה בפנגל. הוא היה הרופא הכי צעיר. ושינינו את הכיוון באותה ישיבה. עזבנו את זה. אז הכל פי. כן, עזבנו את זה, ועברנו את זה, וזה באמת הוכיח את עצמו. תוך שנה מאז, חברה זה נתגלה. יש לי פה, שנת חודש, שלוש חודשים, פתחנו מוצר, מוכן, משהו, FDA, הכל. עבד פנטסטי. זה פטנט חדש? שיש לך כזה? לא, עוד 3-4 פטנטים. קודם כל, בהתחלה, כבר לעשות בלונים, הבעיה הראשית הייתה, היו כמה בעיות, שעם כל הכבוד לבלון הזה, שצורה כזאת נפלאה, אי אפשר להפריד אותו מאוד.
בעצם מודבר כשולי הרשת. והיה קסם כזה, אבל קסם שעכשיו זה מכניס אותך לבעיות. בעצם אתה רוצה שתהיה שם רשת, ולא אזור שאחד כמורית האוויר יהיה אזור בטח לא רשת כפולה. אני יכול לעשות חומר בלקום ותביא. אתה לא רוצה להיכנס לשתל אחד, אתה צריך לאשר שתל, זה דור אחר לגמרי מ-500K, זה משהו אחר לחלוטין. אז היינו צריכים למצוא דרכים לעשות בלונים שניתן להפריד אותם. ועל הבלונים האלו, על הצורה שלהם, וגם על הדרך שאפשר להפריד, קדמנו לא מעט פטנטים. עכשיו, סיפרתי לכם שהולכים וכדאי לחשוב וללכת ולנסות להבין. אחת הבעיות הכי קשות לרשת, בעצם בהתחלה שמכניסים את הרשת דרך תרוקה, נכון? ואחד הטיפסים, משלימים עכשיו, אין פשע. נכון, לאן שהטכנולוגיה הגיעה, השיפור שלך אסור לקחת, אסור לבן שלו לאחור. זאת אומרת, את הווזי, משני טרוקרים של 5 מילימטר, וטרוקר אחד של 10 מילימטר במצלמה, אתה לא יכול או להוסיף טרוקר, ואתה לא יכול להגדיל את הקוטר של אחד מהטרוקרים. זה נקרא לסגת לאחור. זאת אומרת, כשאתם משפרים, אתם משפרים על בסיס הקיים. אתם לא אומרים, שיפרתי, אבל פה הלכתי לאחור. עכשיו, למה עשו למשל? למה לא מסכימים? למה לא הסכימו שעוד טרוקר, אחר נסביר למה היה צריך, למה חשבנו שצריך, יהיה יותר, כי הרי אמרנו, חותכים בדופן הבטן. אם חותכים בדופן הבטן, אתה יוצא הרניה. אז בסדר, עשית שני חתכים של 5 מילימטר, אז הרופאים אומרים, זה לא הרניה, זה קטן. 10 מילימטר זה גבולי. עכשיו, נעשה 2 של 10, זה לא מקובל. אז לא מסכימים. אז עכשיו, לוקחים רשת ומוסיפים לה, דרך אגב, בניסויי חיות, ניסוי הראשון היה עם טרוקר בגודל כזה, 18, כן? ולא קביל לחלוטין, ויש טרוקרים כאלה, ויש גם טרוקרים דרך אגב שעושים חתך, לא לדברים האלה, עושים חתך, וזה טרוקרים של בגודל שאתה יכול להכניס את היד פנימה, מתוך הבטן, דרך פתח, מכיר את זה? זה טרוקר כזה שנגדר על זה. בקיצור, שיש רשת ובלון ומגלבינים ביחד, זה מתווסף לכותל. נכון? זה שתי שכבות עכשיו. זה הבעיה שהיה צריך לפתור. ואז הלכתי, יצאתי החוצה, טיילתי וזה וזה וזה, וראיתי זלזל, אני יבש מגולגל. ראיתי שהוא מגולגל כמו בורד. זאת אומרת, הוא לא מגולגל על עצמו, הוא גם מגולגל שהשפתיים שלו משיקות על השני. ואז פיתחתי תוכנה שמתכננת את הבלון, כשמגלגלים אותו, אז הבלון לא עושה חפיפה על עצמו. הוא הולך ככה, גם זה אפשר להכניס את זה. אז סוללית בווידאו-טק. אוקיי. אתם מבינים? אז, ולא הבנתי למה העלה הזה אומר לי משהו, אבל אמרתי את זה, העלה הזה אומר לי משהו, תחשוב מה הוא אומר לך. זה הדבר היחיד שתפס לי מהעין, וזה היה דבר, וזה גם פתן. זה גם פתן. אוקיי, אני חושב, מכרנו את זה. ב-2011 זה היה המוצר הנבחר בשנת 2011 של המגזין הזה. ופה, החברה שהתקנתה את זה, שואלים את המנכ״ל, איך חשבתם על זה? איך חשבתם על הרעיון הזה? והוא עולה ברצינות. בסדר, מצוין, שיעלה ברצינות. ויש פה סרט על הדבר הזה. אוקיי. הם היו מאוד מרוצים את זה. אז תראו גם איך מפרידים את זה. Facilitates front rolling, opening, and positioning of the bench.
but that's a little bit invisible. Invitation is easy to watch after official invitation. The balloon is deflated, dashed from the mesh, and removed. Echo positioning system facilitates optimal mesh deployment by eliminating some of the challenges of placing and positioning the mesh. It is designed for today's laparoscopic surgery to facilitate an efficient repair. אני אסביר לכם את זה עובד ברגע אחד, יש רשת, יש את הצד המניעיים, את הצד המניעיים, יש צד המניעיים, הבלון נמצא בצד של המניעיים, אוקיי? ויש צינור ניפוח שלו, דקיק, עובר דרך חור קטן בתוך הרשת. פה יש בסדר, יש שם פרו. עכשיו קורה, כדי לא לפתור קו נוסף, זורקים אותו פנימה, ומושכים את הצינור, וזורקים אותו בדרך הנקב, הרופא עושה ככה, בלי קופש ואיתה לי אליה, מוצא את הנקב, מראה לעצמו את האזור של האצבע שלו, רואה שזה מרכז הבניה, מכניס מה שנקרא סוט של פאסר, זה מחט כזאת שיכולה לתפוס דברים, מחט באורך פחות מילימטר, מילימטר וחצי, ואז, כן, ואז שולה את הצינור החוצה. עכשיו, מה שכבר קיבלנו שזה ממורכז, בדיוק ממורכז, שהרופא חושב שזה צריך להיות, דבר השני, ואז הוא מנפח. ולפני שהוא מנפח הוא גוזר את הלולה, וזה גיזת הזהב. מה זאת אומרת גיזת הזהב? ברגע שגזרת את זה, אתה לא יכול להשתמש בזה עוד פעם, כי בפעם הבאה אתה לא יכול לנקות את זה, אפילו בזה, רופאים יכולים לעשות כל מיני דברים כדי לחסוך כסף, ייחוד מרפאות פרטיות, אבל אם אז גזרת את זה, אין לך תלולה שאתה יכול לתפוס, וזה החברות מחפשות דיספוזבל אמיתי. זאת אומרת שרופא אומר, אוקיי, אני מבין למה אני לא יכול להשתמש בזה עוד פעם. גזרת, עכשיו מנפחים, עכשיו דאגנו אפילו שהניפוח לא יהיה פופה, אלא שזה נפח של הבלון יהיה בדיוק מותאם למזרק גולדן סטנדרטי של חדר הניתוח. מתחברים, הוא מתנפח. אוקיי? עכשיו מתנפח, הכל הופך למגש. יש הופך למגש, אז הולכים ומסובבים אותם. ולא ילכו, צינור. ואם אתם מחזיקים, יורים, רופאים, אנחנו רופאים שאף פעם לא איזו את המוצר הזה, ותשמעו כסף, הכל טוב לזה, אין כמו לראות מוצר שלך בשוק שקורה, זה בכיף לא רגיל. וזה הפעם ראשונה שהגענו, והם לא אמרו לנו שהם עושים, שהם מציגים את זה בכלל, הגענו ל-ACS, השותף שלי הלך, ומעליו יש, אני רואה את הבלון והוא לא שם לב בכלל, כי הוא איש שיווק, הוא ישר רץ לחפש את האנשים שהוא מכיר, ולראות מה קורה, אני אומר לו, הוא היה כבר 100 מטר לפניי, אני אומר, בטלפון, זיו, תסתכל למעלה, וכן, היינו ככה. אני ריחפתי באותו יום, ואני, ואפילו זה עוד לא היה פתוח, אז ולא, כל הזמן ניגשתי לשם, בסוף משנה, באו לשאול מה אתה רוצה ומה זה, והרחיקו אותי, ובסוף הוא אמר, או, הוא יצא את זה. זה היה כיף, תראו, כל זה נתן להם פוסט אדיר. החברה נוספת שיצאה מהטכניון, שאני חושב שאפילו עשתה תחרות פה, שנקראת פוליטאץ'. חברה שהתחלתה בנו, ועל אותו דבר בדיוק, נמכרה אחרינו שלושה חודשים בקופיטים, מטרונים. למה? כי אנחנו נרכשנו על ידי מתחרה של קופיטים. לצערי, הם לא, המוצר שלהם לא הצליח, מהסיבות שהיה צריך להוסיף תרוקה, וזה לא היה כזה אינטואיטיבי, וזה רק... זה אולי לקח מאוד חשוב. צריך להבין מה הרוד איפה הקיים, מה התהליך הקיים, ולהבין איפה מסביר אותו,
כדאי מאוד שזה יהיה בונוס נסיגה. אסור, נסיגה, לא יקבלו את זה. אפילו אם הבונוס הוא אדיר, תקשיבו, רופאים, יתמחו במשהו. חמש שנים, הם עושים ניתוח. אלה מביאים להם שיפור אמיתי. שהניתוח הראשון מתחיל ב-10, שני מדבר עד 11, השלישי ב-12, זה, ואני יודע מתי אני חוזר. זה שינוי עם זמן חיתוך מחדש הוא קצר, בצד צריך להיות רק וי מבחינתם, רק וי, שכל דבר יעשה אותו. אם לא תבחינים, אם אתם רוצים לעשות את זה, אני מכניס לכם את זה מהראש, שלא יקרה. ב-15 פרטיות, ובאנו שקים, נציגי אנשים חוטפים משוגר, ומתחילים לחטוף, ואין גישה, אלא באדמה, סטפן גוברמן היה דירקטור אצלנו, דירקטור מהתעשייה נניח, הוא פשוט היום עוזר דבר, ועכשיו ניסו לשדות. לא אצלנו. אוקיי, למדנו מה שעשינו, אוקיי, אני אספר לכם גם פטנט. אותה פטנט אלקטרונית היום, היא קיבלה בעצם את הפטנט הראשון על בלון בתוך חלל הזה. בתוך החלל הזה. בלון דיסקט. הם בעצם קיבלו פטנט בלון. כאילו שאנשים שראו את בלון בחיים שלהם, בוחנים, לא ראו בלון פטנט בלון. עכשיו, איך עוקפים? אנחנו שמים בלון. איך עוקפים? מה הולך פטנט עם הלועד שלהם? הם הראו שהצינורית שלהם חודרת, מגיעה אל ההיקף הפנימי של הבלון. אל תוך הבלון, הם פתאום תראו בלון עם צינורית. ואני אמרתי לבוחן, לעורך פטנט שלנו, שהיה בתחילה דרסלר, עורך פנסטר, פנסטר הזקן, אתם מכירים? כן, פנסטר, כן. אז אני עובד עם פסטר הזה, כן, אני עוד לא עובד איתו, עדיין. והוא אוהב אותי, אני חושב כי אני מתווכח איתו. ואיש די נמוך, די עצבני, חכם וחריף מאוד, והוא כותב, וצריך לדעת לעמוד מולה, כי הוא מחכה לתשובות, הוא מחכה לתשובות. תשובות שיעזרו לו לכתוב פטנט יותר טוב. לא דבר היה עם אדגר לוצאטו. אדגר לוצאטו זה אבא של כפיר לוצאטו, הוא נפטר כבר, אחרי. בעת, התחלתי להסביר לו על וקטורים וזה, וכל סיפורים וזה, והתחיל לשאול אותי שאלות שם ב-RML. התחלתי להזיע, לא הבנתי מאיפה הוא... וזה, היום הוא, אם הוא, אני חושב שהוא אומר, הוא בין 100 ומשהו. הוא הוציא ספר, הוא אומר, הייתי מתרגל של קורס הזה במתמטיקה, באוניברסיטה בניו יורק, משהו. נראה לי את הספר של החוברת של התרגולים, ידע על וקטורים, ו... בצד נראית לי מה שאתם רוצים. ממש, ובסוף, אחרי שרוצים לי את כל הזה, כל דבר. נהנה? לא, אז תספר פה הסיפור. בקיצור. מה שהבאתי והסברתי לפסטר הזוכר, שאנחנו, אסור לנו שהצינורית ייכנס את גובה שבגלגול הוא מגדיל את הקוטח של הזה, של הבלון. והראיתי שאם אני מתכנן את זה נכון, והראיתי תכנון מסוים, שהצינורית לא מגיעה לאמצע, אלא מהצד, כן, היא לא מגדילה את הקוטח. וזה פטנט, כי אתה רוצה להכניס משהו דרך. דרך פרוקר קטן, אז אם אתה מוצא דרך להקטין את יכולת הגלגול או את הקוטר שנוצר, ואת זה עברנו. לכן, אני רוצים עוד סיפור, שאנחנו למכור את זה... יש לך עוד 20 דקות. בסדר, יש. שאנחנו למכור את זה, אז זה חברת בעד, אירי קתולי. והוא יהודי דתי. זקן והכל. והם עשו לנו דיו דיליג'נס, ובעצם... כל הזמן אנחנו ישבנו ומולנו באים אנשים כל פעם מתחום אחר, ואז נכנסו לתחום של הליגה. ואז דיברנו איתו שאם הם יגיעו וישאלו שאלות, אנחנו נעלה אותו על הקו. הוא היה בבוסטון, קרוב.
ואז הם התחילו להגיד, תשמעו, אני יצא שם את זה. אגב, אומרים, אוקיי, זה אוקיי, לא, אתה תקשיב. משהו. אוקיי, הסטארט-אפ MST, בואו נדלג. אני רק אספר לכם על הדבר הזה, MST. הסיסמה של הקרן, Dream it, do it, אבל יש אנשים שמטילים ספק, אוקיי? וזה ה-BMST, BMST זה רובוט, אמיתי, ממש, מה זאת אומרת? זה הפטנט הראשון. עוד לא ידעתי לעשות את זה, אז פציעתי את זה לרובוט. זה כבר גם שעשיתי את הסוף גם, זה לרובוט. על מה זה מצלמה, אתם מכירים? יש מצלמה. היא בעצם הופכת להיות החיישן של עצמה, היא מסתכלת על העולם. היא רואה, אמורה לזהות כל הזמן את הקצוות של הכלים, באמצעות תוכנה שמתווכת, מוצמדת אליה, מלבדלת את הווידאו שלה. יש תוכנה שמוצאת את הקצוות של הכלים. לכלים מוצמדים כפתורים, וכשלוחצים על הכפתור ימני, אז הרובוט רואה, מזהה את הכלי הימני, שם על הפצלה, ואומר למניפולטור לזוז עד שהמצלמה, עד שהמצלמה נמצאת מול האמצע. האמצע הכי גדול. כן, בדיוק. זה הרעיון שלי. למה לא שמתי מרקרים למשל? למה לא עושים צבע? אם שמים צבע כחול, אם שמים פה אזורים כבר כחול, שנה א', אני לא יודע מה, בגבות תמונה, עושה את זה בקלות ואת הכל. אחד, שני דברים, אחד, היה פטנט, כלומר כן, שכן גם לא פשוט, ומוסיף משהו, צריך להוסיף משהו לכלים. אמרנו, אם מוסיפים משהו, שוב לא אוהב את זה, שוב לוקח את הכלים as is. אוקיי, אז צריך לעשות את תוכנת בגבות תמונה. וזה הפטנט. עכשיו אנחנו מגישים את זה לגולדשמיט, כמו לגולדשמיט, עליו השלום, לא פיזיקה, וגם בוחה של המראה הראשי של... אוקיי, ומתחיל את זה כך. אם יש פרוססים, קומי קומפיישן, ארף קומפיישן, מחליקה, אינטיומנים, קונטרול, ארבע, סופטר, ואיזונמים. זה תחומי הידע שצריך להכניס לתוך הפרויקט הזה. אז הוא שואל ככה. כתב ככה, ממש, אני זוכר את זה. אני יכול להעליב, אבל לי זה עשה משהו אחר. בדקתי בעיון את קורות חייו של מר שולב הנכבד. נכבד. מה בכישוריו של מר שולב הנכבד, לא נכבד, גורם לו לחשוב כי יכול לבצע אפילו חלק מידי ההצעה של איש. האמת הוא צדק. הוא צדק, אין מה לעשות. זאת אומרת, בידע שהיה לי שם, חשבתי שיש לי את הפוטנציאל לעשות את זה, להצליח, אבל הוא צדק. הוא קרא לזה, זה סוג של פרויקט מנהל, זה אומר, זה לצוות גדול של אנשים, זה 5 שנים. ולא הייתה לי ברירה, והייתי צריך להוכיח. עכשיו, למרות שהוא חשב שהפרויקט הזה אין סיכוי שיקרה, הוא חייב לקבל את האנשים לבדיקה. חייב, זה החוק. נכון. בתוך חודשיים, הוא קבל פגישה שם, במלון בירושלים, שם הוא אוהב, שם יש את כל הגרופיות שלו, וזה, הכל היה בסדר. ואז הדבר היחיד שיכולתי לעשות, חוץ מהדי הרב, זה להחליט איך אני יכול לקחת. מה שאיבו תמונה? לקחתי ספר של איבו תמונה של כוכבים, של אסטרונומיה, היה שם דוגמאות של קוד, של איך קוראים פיקסל, מה זה RGB, אפילו לא ידעתי ש-R שווה ל-G שווה ל-D זה אפור, זה סוג של אפור, אפילו את זה לא ידעתי. כי אנחנו זה אחר כך. ואחרי חודשיים שהגענו לזה, לפגישה, אמרתי לו, תשמע, צדקת. ולמדתי לעשות משהו, אני חושב שזה אחד מאבני הבניין החשובות, שזה עיבוד תמונה.
אתם רואים את הקליפ? עכשיו, תראו, שימו לב, בזה יש עוד כלי למשל, שאני לא מנסה, הצלחתי לזהות כלי אחד, בסדר, אבל זה כבר מראה משהו די כלי, יש פה אלפי תמונות שקראתי, איך כל תמונה הזאת, לא זוכר כבר, קראתי, קראתי חדש, אבל איך? הנה, רואים, אז הלכתי על האמצע. זה שכנע. באותו יום נאמר, בסדר, לכו את זה. זה הרובוט הראשון, אחרי 12 חודש. הוא משהו שאני מכיר את הראש שלך. נכון, נכון. ניסיתי פה, בגלל שלא ידעתי, ניסיתי כל מיני קונספטים של צעירים גמישים וכל מיני קבלים של ספידומטרים, זה עבד, זה עבד. וזה היה נורא, הרובוט שלהם מספיק. עשרות יחידות מדברים אחר השנה, ונמצא מעולה. אני כבר לא שייך לצוות, אני הקמתי חברה חדשה שנקראת Human Extensions, שהיא תחום הרובוטיקה, לא קשור לזה בכלל, אבל בשביל שלא יהיו עירוב תחומים, אז פשוט עזבתי שם. הנה, זה עובד, זה תנועה חלקה אמיתי, זה עובד טוב, ממש ממש טוב. אתם רואים, הוא לוחץ, מוזל, זה ממש נפלא. ההבדל בין משהו, תמונה יציבה לתמונה שמחזיק בן אדם, בן אדם עושה את זה, זה פשוט הבדל של שמיים בארץ. זה כמו להיות על ספינה שזזה. אתם רואים את הרופאים מתחילים לזוז ככה עם התמונה, הם מחפשים את האופק, מקבלים כאבי ראש בגלל הרעד. קשה לכם אולי לראות פה, יש צלב קטן. ככל שהתמונה דיברו תמונה נהייתה יותר טובה, הצלב קטן. ככל ש... אתם מבינים למה, כן? זה גם המשפט של תוכן. זהו, אתם רוצים, יש לנו זמן להתחיל לדבר, אבל זה באמת רק להתחיל. רוצה אולי שיש לנו שאלות. אם יש לנו שאלות, תשאלו. אם תרצו, אולי, עוד פעם. קראתי לנו קודם שלא זכות איזה מוצר זה כבר היה, שכמו שצריך לנו פטנט, זה כבר שאתה רוצה איזה שער, אבל זה היה באמת. כל מוצר, כל מוצר. זה לא מעט השער. כל כך. תודה מאוד מאוד חשוב. חברה נפיקה 10 פטנטים פה. מטר 20, משהו כזה. כל התחום. עכשיו, פטנט זה חרב פיפיות. זה חרב שיכולה לעזור לך, ויכולה לתקור אותך חזרה. פטנט מתחיל משהו תמים. אתה יכול להגיש פטנט ב-$200, אם אתה כותב את הכל. עשיתי כזה דבר. אפילו בעברית אפשר לתקור פטנט. כמה שנים, 6, 7, 8 שנים, 5, 50, 60 אלף דולר, זה מינימום. אבל יש לי כבר רקמנט סוברים שלוקח 5 שנים. לא, אתה מתחיל לשלם אגרות, אתה מתחיל להיכנס ל-PCP, זאת אומרת, עוברת של שנה וחצי. כל תירומים, אתה צריך לענות לכל בוחן. בהתחלה אתה מקבל את הבאמנה, אז אתה מגיש במקום אחד. וזה עולה $200, $150, ועוד $200. הגרה הזאת או משהו. הכל פתאום, אוקיי, מה זה? אתה רוצה להפיץ את זה? אתה רושם? מתחיל להגיד, מה, אני רוצה הכל. הולנד, אנטה, 40 מדינות, כמה זוכים ביחד?
מתחיל להוריד. אתה מתחיל להוריד חצי עולם, ואז אתה מתחיל להחזיר, ואז אם לפעמים פטנט, עדיף לא לשים אותו, לא לכתוב אותו, מה שיש להתחתן. ואם אתה מתחבר, נכתוב כמה ימים לפני, הפצית תבטלו. למה אתה מתחיל לכתוב אותו? אם לתמוך בו, עשרות אלפי דולרים, עכשיו, once הוא התפרסם, זה פעם פתאום, גמרנו. עכשיו, גם אז עשו את הטעות של, זה מאוד כיף שיש פטנט ואתם תראו לזכם לכם. לא עושתם משהו ואתם תציעו פעם דומן, רק אתם תציעו. עכשיו, אתה סותר, תשמעו, זה עובר יעבוד ככה, עם מחת ככה, וזה פעם דומן. צריך מאוד מאוד מזהר. צריך להיזהר בהרבה דברים. אל תכניסו לפטנט, זה לא מאמר אקדמי, אל תכניסו מישהו שלא תרם לפטנט. אפשר לפסול, אל תעשו שגיאות בשום דבר, לא בכתובת ולא בזה, שיהיו כמו בדרכון שלכם. המון המון דברים שקשורים לפטנטים. אתה רוצה לספר על המנכה. אוקיי, אז נפתח. זה פשוט. אתה שאלה על הדרך? כן. זה שלבים התחלתיים מאוד. כן. כמה חבר'ה שמייסדים את המקדם, אמורים או כדאי שיהיו מחויבים, יש להם 100% זמן בחיים בנגיד, אז כמה אחוז מהזמן זה סביר שניתנו, ולאורך כמה זמן? כן, רופא, אין לו זמן. אוקיי, לא רופא, אבל קודם כל. איש שיווק, תלוי, אני המשכתי להיות מרצה בבינגן עד לפני 9 שנים. עד 50, החלטתי שזהו, שאני רוצה להיות יזם, ורק יזם ולא... הרוב לא עוזבים, עד שהם מקבלים איזשהו עוגן, זאת אומרת, השקעה טובה, זה תלוי באופן. יש הרבה סיכון ויש שונאי סיכון, אני לא אוהב סיכון, אבל בגיל 50 ידעתי שאם אני לא הולך על זה, אני אמת עד הסוף, אז זה לא יקרה. ושמחתי מאוד. אז זאת אומרת שמגזם טוב יכול להתקיים גם כששלושת המאחדים עובדים בעבודות שעושים... כן, עד שהם מחליטים שזהו, שהם מתאבדים על זה. עכשיו, ככל שאתה יותר צעיר, יותר קל. אבל שיש משפחה וזה, זה יותר קשה. אז אוקיי, הנקודת התאבדות הזאת, כן. כשמקבלים השקעה, איפה לי זה קרה נקודה נפשית כזאת, שהייתי צריך כל פעם, הייתי עם MST, והסרג'יקל סטאפצ'ר הזה היה התחיל. והייתי צריך כדי לצאת לכנס או משהו, צריך לבקש אישור מהנהלה, כן, להפסיד, שאני לא אתן הרצאות או משהו, הייתי מביא, גדעון נשאל. אני נותן למחצות במקומי בגלל זה, במחד את הפיזיקה הייתי מוצא לי. אבל לא הייתי, אמרתי עצמי, זהו, בגלל 50, או שתעשה את זה או שלא תעשה את זה. ביום שעשיתי את זה, ב-MST, הפכו כמעט לחדלי פירעון, נגמרה לי המשכורת, ביום, שנפרדתי, והרמי הסרג'יקל סטאפצ'ר התחיל, והייתי רגוע לחלוטין. שלווה גדולה, אמרתי, אני הולך להצליח, הכל יהיה בסדר, אז אתה צעיר. אפילו נסוי. מצוין, הכל טוב. נכון, נכון. נכון, קצר. יש את הסרטק? השאלה השנייה שאני חושב את זה בשביל מקום. מה הסטודנט? אני מסכים תואר ראשון, או סטודנט תואר מופן. אז... זאת אומרת, בעזם כזה, אם יש לך מישהו עושה תואר שני דוקטורט, תוך כדי שעושה את הדוקטורט שלו, כן, כן, אני הקשבתי לזה גם, אבל באופן עקרוני, מבחינת חשובת הזמן והחיים. שבר גמור, אתה צריך לבחור, אחרי זה יכול להיות בעיה, זאת אומרת, אני משתדים, אז אתה אומר, אני עכשיו צריך שנה חופש לתמוך דוקטורט. צריך לתאם, להבין את האנשים, קהל, לסוף, אנשים. אנשים עושים, יש רעיון טכנולוגי והכל טוב, אבל אם האנשים לא מכווננים, לא מאוהבים אחד השני, אבל מבינים שהם ביחד על אותה ספינה, וצריכים לנווט אותה למקום הנכון. אם הם מצליחים לעשות את זה, זה מצליח. אם לא מצליחים, אם לא עובדים ביחד, מתנגדים, זה לא יקרה, גם אם הרעיון יהיה נפלא. אחד יפה על השני.
פשוט ככה. יש את השלב פשוט שנוצרת, או שעובדים על זה משהו, ואיזם שכזה שאתה רוצה להצליח אותו, אתה צריך עכשיו, אני ממש לא. אני עובד בו זמנית, עדיין, לשניים או שלושה פרויקטים. לא מפריע. כן, אבל יש חברה שלך עצמה את ההתחייבות, סיבה שלך עצמה את ההתחייבות. בסדר, ואתה לא מתחיל למנכ״ל, המנכ״ל לא יכול לעשות לחושב. אז היו גם כאלה. היו גם כאלה, אבל יש לך כבר, אולי כולנו מסלחות, לא? לא. אז למשל, ה-Human Extension, הייתי מחויב לחברה אורתופדית, וביום האינסטרציה, הייתי 80%, ושם 20%, ואתה בין לבית הזמן, זה שישי לשבת, וגם יש לי מעמד מיוחד, ואני לעשות מה שאני רוצה. עד שזה פס לך. אני עשיתי, תגידו אותי, קודם כל, זה בסדר להיות מנכ"ל. אני קודם חבר פה. יש לך חיים עכשיו, אבל אני רוצה לצפון. זה נורא פעם שאתה. לא הצלחתי להגיד זמן... לא עושה שום. הסרט ממשיך, יש לו, כי זה לא סרט אמיתי, זה משהו... אני חושב מה הייתי אותו. לא הייתי לסרט לזה שם משהו באופן. אוקיי, נתן לי הזדמנות. אוקיי, אחד מתפתחת. עכשיו, תקשיבו, זה אינטרפרטציה שלי, אוקיי? אז יש פה את ההתחלה של... אני לא רוצה לדבר על זה, אוקיי? וזה כבר דיברנו. אוקיי, מפה נתחיל. ופה אני כתבתי את מה שאמרתי קודם. היכולת של הצוות להתלקט להשגת את הרעיון, לא חייבים לאהוב אחד את השני. צריך להכיר אחד ביכולותיו של השני, ובמתראות של השני, ולחיות איתם ביחד כדי לגרום שזה יקרה. בחוזה. זה אפילו כסף שלהם, יותר חשוב מהכסף שלך. אתה לא, עם הכסף של המשקיעים, אם לך בא, על הכסף שלך, לך למסעדה טובה, ואתה אומר, אני אכנס למינוס, לך תעשה את זה. על הכסף שלהם, אתה לא תעשה את זה, לעולם. הכסף שלהם הוא... וזאת האור הזאת עכשיו, של ה... כן, כן, וככה זה נראה. אני אומר לכם, גם בחברות שיש בהן הרבה מיליונים, לא תעשים בביזנס. מי שרוצה לעשות ביזנס, שים את הכסף שלך אם אתה רוצה לעשות בביזנס. ולא תלך למסעדות פאר ולא שום דבר. תלך למסעדה טובה אם אתה רוצה להיפגש עם חברה גדולה ושכנע אותם. אבל אם לא, יש 10 ביס או אני יודע איך קוראים לזה, אתה אוכל את ארוחת צהריים וזאת, מה הכל טוב. כן. תקשיבו, האנשים שמקימים, יש להם כוונות טובות, הרבה פעמים מתחילים כחברים אחרים, אוקיי? חברה היא דבר דינמי, קוראים לה דברים, היא עולה, היא יורדת, היא משתנה, מצטרפים אנשים, כל הדינמיקה הקבוצתית משתנה, והשונות הזאת של ה... יכולה להציג, לפגוע באותה מידה, וצריך מאוד לשמור על זה. אז זה ציר הזמן. מקימים חברה על מי תחלומים, לא סיבה שהם מייסדים, מתלגדים חדש, הסכמים, זה המון טוב, אוקיי?
חברה. הסכם יסדים זה רמת חברה. אז מי 50% לא? סעיפים הכי חשובים, זה רק קורה איזה שהוא רוצה לקרוא. כן. האירועים, הסבירות מרוחה, שצריך לקרוא מיד. במקום, במקום. ותשכיחו על זה. מאוד מאוד מאוד. אוקיי, מקימים משלימים, ואז מגייסים מנכ"ל. ואז יש את כל הרצף הזה, פחות או יותר. זה רצף אופייני, זה לא מחייב. זה יכול להיות בכל מיני חברה סרג'יקל, סימה פה את הכל. אוקיי, ופה הנה, אתם רואים? גיוס, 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 גיוס צוות, גיוס צוות, הכל באדום. עכשיו, תסתכלו מה קורה פה. כדי להבין מה המשמעות של מנכ"ל, ומה יכול להיות אותו, תבינו שברגע שנוצרת חברה, סתם, אז יש צוות החברה, שלפעמים המייסדים עובדים פה, אוקיי? נניח אם הם מייסדים, זאת חברה אופיינית שלי. מייסדים, ונניח מביאים שני מהנדסים. עכשיו מביאים מנכ״ל. המנכ״ל יכול להיות או שכיר או אחד מהמייסדים. נניח שהיה שכיר, מנכ״ל שכיר. עכשיו, מהחברה ביום הקמתה נוצר גם דירקטוריון. זה אנשים שבעצם מנחים את החברה. יש בהם חלק מהמשקיעים, חלק מהמומחים בשוק. וחלק גם מהמייסדים, שימו לב, זה מה שקורה בהתחלה. יש מייסדים, נציגי משקיעים ומומחים לתעשייה, יש מייסדים. שימו לב שהמייסדים נמצאים פה ופה. אוקיי? כל פנטסטי.